אנחנו נקרא השבוע את פרשת לך לך, שבו הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם ברכות בלי גבול. ואברכך וגדלה שמך והיה ברכה ונברכו בך כל משפחות האדמה. העניין הוא שכשאתה מתחיל לקרוא את הפרשה, אתה רואה בדיוק את ההפך. בהתחלה רעב בארץ, אחר כך הוא יורד למצרים, פרעה לוקח את אשתו, את שרה, מחזיר אותה, חוזר לארץ, ריב עם לוט. גומר עם הריב עם לוט, יש לו בעיה שלנו בנים. ואחר כך מלחמת ארבעת המלכים, שזה לא דבר פשוט. ואחר כך ישמעאל עושה בעיות, אגם נסה לתפוס את מקומה של שרה. לא נגמר הסיפור הזה, אחר כך אבי מלך, הוא לא רוצה לקחת את שרה. נגמר הסיפור הזה, אחר כך ציוו על העקדה. בקיצור, מאוד מורכב. איפה הברכה? חכמנו אמרו שכל דבר ברכה, לפי גודלו, כך תהליך ההיריון הקשה שהוא צריך לעבור. כך תהליך הקשה, זה תהליך... עכשיו, כדי שדבר כזה יצמח, צריך אמונה גדולה, ידיעה שבסוף הדרך, ההבטחה האלוקית מתקיימת. וזה הגדלות של אברהם, שידע שלמרות כל ה... הוא לא... חכמנו אמרו, זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה, אברהם קיבל הבטחות ענקיות, ובפועל הוא ראה את כל הניסיונות האלה. אף על פי כן אברהם, היה לו את הידיעה, הקדוש ברוך הוא הבטיח ויקיים. וזה המעשה אבות סימן לבנים, שגם עם ישראל, היה לו הרבה ימות איתנו, אבל בסוף בא סמכנו, יהי רצון במהרה בימינו אמן. אמן.